שלום לכל צופי הסלולר, אנחנו שוב נפגשים כדי לדבר קצת על מאחורי הקלעים של הכלכלה הישראלית, על המושגים שעושים את החדשות שאנחנו משדרים אליכם כל ערב. הפעם נדבר על מיסים, אי אפשר איתם, אבל גם אי אפשר בלעדיהם, בכל מדינה. יש ויכוח עמוק, עקרוני מאוד בכלכלה, על הסיבות שבגללן צריך לגבות מיסים. יש כאלה שחושבים שהמיסים של הציבור צריכים לממן רק ביטחון, משטרה, סדר ציבורי, המינימום שבמינימום, בעצם המסגרת הכללית שבתוכה צריך להתקיים הפרט, בלי שהמיסים ישמשו כדי להתערב במשק ממש, או לספק שירותים אזרחיים לאוכלוסייה. מצד שני, התפיסה המרחיבה, הליברלית יותר, חושבת שהמיסים צריכים לממן גם שירותים אזרחיים, כמו חינוך, כמו בריאות, כמו רווחה. מי שרוצה להגדיל את ההוצאה הציבורית צריך בדרך כלל גם להגדיל את ההכנסות, או במילים אחרות, להגדיל את המיסים. ולכן יש שני מודלים עיקריים בעולם. מודל המדינה הקטנה, האמריקנית, שבה משתדלים לגבות מעט מיסים, אבל נותנים בתמורה גם פחות שירותים, מול מודל המדינה הרחבה, הסקנדינבית, שבה המדינה גובה יחסית הרבה הכנסות, אבל משתדלת להחזיר גם הרבה מאוד לציבור. בישראל נוצר מצב קצת אבסורדי, צורכי הביטחון כאן גדולים מאוד, התקציב רק להצבה נעמד ביותר מ-60 מיליארד שקלים בשנה, ולכן אין ברירה מצד אחד אלא לגבות הרבה מיסים כדי לממן את הצרכים השוטפים האלה, מצד שני הציבור לא תמיד מרגיש שהוא מקבל את הכסף בחזרה, ולכן אנחנו משלמים הרבה, ובמקרים רבים מאוד מרגישים שקיבלנו בסופו של יום די מעט. בתקופות של גאות כלכלית, הכנסות הממשלה מהמיסים עולות בעצמן. יש יותר עובדים ולכן משלמים יותר מס הכנסה, קונים יותר בסופר ולכן משלמים יותר מע"מ, מרוויחים יותר בבורסה ולכן משלמים יותר מס רווחי הון. בתקופות של מיתון או האטה לעומת זאת, הכנסות הממשלה קטנות בהתאמה באופן טבעי, ואז המדינה צריכה להחליט האם היא מעמיקה את הגירעון בקופה, את המינוס, את האוברדרפט הלאומי, או שהיא מטילה מיסים חדשים על הציבור, מעלה מיסים קיימים, כדי לנסות לייצר לעצמה באופן קצת מלאכותי הכנסות גם בתקופה הקשה של ההתכווצות הכלכלית הזו. את סוגי המיסים בישראל ובעולם אפשר בעצם לחלק לשניים. מיסים ישירים שמוטלים על הפרט, כמו מס הכנסה, מס על רווחים בבורסה, מס חברות, הם גם תמיד יותר פרוגרסיביים. ככל שתרוויח יותר כסף, תשלם יותר מס הכנסה. ככל שהרווחת יותר בבורסה, תשלם יותר מס רווחי הון למדינה. מולם עומדים המיסים העקיפים, הרגרסיביים, שפוגעים בעיקר בשכבות החלשות. מס כמו מע"מ, או בלו על הדלקים, או מס על אלכוהול והרגלים רעים אחרים. מה הבעיה? שהמע"מ על הקוטג', נניח 1.50 שקל, הוא אותו מע"מ עבור כולנו, גם עבור מי שמרוויח הרבה וגם עבור מי שמרוויח מעט. ברור שהמס הזה, אותו מע"מ של 1.50 שקל, יהיה קשה יותר לתשלום עבור המובטל או התושב בפריפריה מאשר עבור תושב עמיד ומבוסס יותר. לכן מקובל לומר שהמיסים העקיפים האלה, כמו מע"מ, פוגעים בשכבות החלשות יותר מכולן, ולכן מבחינה חברתית עדיף בדרך כלל להימנע מהם. אז איפה אנחנו עומדים לעומת העולם? בניגוד למה שהורגלנו לחשוב, המיסים שאנחנו משלמים לא גבוהים מאוד בהשוואה הבינלאומית. הדוחות של ה-OECD מראים שבשנים האחרונות, אחרי סדרה של הפחתות מיסים שנערכו בישראל לאורך העשור, הגענו פחות או יותר למקום הממוצע שבו נמצאות מדינות מערביות אחרות. אם יש לנו תלונות על המיסים, הן בדרך כלל לא על מה שאנחנו משלמים, אלא על מה שאנחנו מקבלים בחזרה. ואם חלקנו מרגישים שאנחנו לא מקבלים מספיק מהמדינה, זה לא בגלל שאין כסף בקופה, אלא בגלל שחלקו הולך ליעדים שאנחנו אולי פחות מאמינים בהם. בכל מקרה, הוויכוח העיקרי הוא לאן הולכים המיסים שלנו, או במילים אחרות, איך מנוצל תקציב המדינה, מי המגזרים שמשלמים ומי המגזרים שנהנים מצד שני. וזה ויכוח ארוך מאוד שבחברה הישראלית ממשיך וימשיך להתנהל הרבה אחריה פגישה הקצרה שלנו כאן. אז בואו נדבר עם המבט קדימה, מה מחכה לנו בשנת 2013. על פי כל הסימנים, זו עומדת להיות שנת המיסים הגדולה. הממשלה, כדי לממן את הגירעון ההולך ומעמיק בקופתה, תהיה חייבת לגבות יותר מס הכנסה, כנראה יותר מע"מ, אולי יותר מס חברות. בכל מקרה, כל המיסים הללו כבר עלו במהלך תקופתה של ממשלת נתניהו, חלקן ממש בשנה הראשונה לכינונה, וחלקן בעקבות ועדת טרכטנברג שהמליצה להעלות חלק גדול מהמיסים כדי שניתן יהיה להגדיל את ההוצאות, למשל בתחומים כמו חינוך ורווחה. אז יהיה יקר יותר לחיות בישראל ונטל המס על כולנו יעלה, אבל יש גם צד חיובי, לפעמים עדיף להיות בצד המשלם את המס מאשר בצד שמקבל אותו. טוב, זו הייתה הסקירה שלנו על מיסים במסגרת הסדרה על מונחים שעושים את החדשות הכלכליות, ואנחנו נתראה כאן, בסלולר, גם בפעם הבאה.